לקחו איזה ילד בכיתה והפכו אותו לראש ממשלה. אתם יודעים, אם תבדקו את הדברים, וזה מה שגם אמרתי לו במליאה, אף אחד בליכוד לא אמר את המילים תקפצו לי, תקפצו לנו, או כל מילים שמתחרזות עם הדבר הזה. ולכן עומד ראש ממשלה מכהן ומשקר את עם ישראל, ומכל הדברים שהוא רוצה או צריך לומר... אופיר כץ אמר, אתם לא תספרו, אנחנו לא סופרים אתכם. אין, זה בסדר, זה לא תקפצו לנו, תקשיבו טוב. תקפצו לנו, אמר חברי יהדות התורה. סליחה, כשהוא מדבר על הליכוד ואומר, כך במליאה, פעם אחר פעם אחר פעם, בפתוס המגוחך הזה, תקשיבו, תקפצו לנו ולא סופרו אותך. אני לא מסכימה איתך, זה גם לא מתאים לך, כי יש הבדל בין אמירה אחת של אופיר בהקשר מאוד מאוד מסוים, אנחנו לא סופרים אתכם. אמסלם אמר שהם ידרסו את השמאל. רק אמר שידרסו את השמאל. תקשיבי מה אומר לך כאן ראש ממשלה, עומד ומשקר, על מה את מדברת? עומד ראש ממשלה, רק חבר כנסת, חברך לסיעה, חברתי, אמר שכשהם יעלו לשמאל, ידרסו את השמאל. קודם כל, אני חייבת לומר לך, אני חייבת לומר לך, לא יודעת באיזה הקשר זה נאמר,